הורים רבים נבוכים בשאלה איך להשיג משמעת אצל הילדים. למעשה עוד מהגיל הרך צריך לבנות את הילד בצורה מאוזנת. כלומר, מצד אחד לתת לו הרבה חום ואהבה ותשומת לב, מצד שני גבולות וגדרים ברורים. ככל שמתחילים בגיל צעיר יותר, כך טוב יותר. אבל כשעדיין הילד ילד, לא מאוחר. כשמגיע לגיל ההתבגרות הרבה יותר קשה לשנות, אבל ככל שהוא צעיר יותר, כך יותר קל. הכלל בזה, כשילד בא ומבקש, ואנחנו מתלבטים ומסתפקים האם להסכים, לתת או לסרב. השאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, אם מילוי המשאלה של הילד עלול להזיק לילד או מהפן הרוחני או מהפן הגשמי, הטבעי, כלומר, נסביר את הדברים. אם מילוי המשאלה של הילד עלול להזיק לו או לבריאות הפיזית שלו, או לבריאות הנפשית שלו, או ליראת שמיים שלו. כלומר, אם אנחנו יודעים שהדבר הזה לא בריא לגוף, או שאנחנו יודעים שהדבר לא חינוכי, הוא עלול להזיק למוסריות של הילד, לסולם הערכים שלו, לדרך ארץ שלו, התשובה שלנו תהיה סירוב. וכאשר אנחנו מסרבים, כותב הרב הירש, עלינו לעמוד מאחורי הסירוב, יהי מה? מלבד מקרים מאוד נדירים, שאז ההורה יכול לחזור בו ולהסביר מדוע הוא חזר בו, כי יש סיבה אמיתית. אבל בדרך כלל, כאשר אמרנו את הלא, צריך לעמוד מאחורי הלא. ואז מה קורה? בפעם הראשונה שמסרבים לילד, נניח ילד בן שלוש מבקש סוכריה, קיבל, רוצה עוד, האימא מחליטה שלא לתת לו. הוא מאוד רוצה. אז הוא בוכה וצורח ומשתטח על הרצפה. אם האמא אומרת לעצמה, נו באמת, בשביל סוכריה כל המהומה הזו, שייקח וזהו. הרי בכך היא פוגעת בחינוך העתידי שלו, כי הוא למד שבאלימות אפשר לקבל מה שרוצים מאימא. אבל אם הוא לומד שכשאימא אמרה לא חבל על הזמן, אין מה לדבר. אז בפעם הראשונה הוא יבכה כמה דקות, עשר דקות, חמש דקות, פעמים הבאות, מעט פחות, לאט-לאט. עד שכשאימא תאמר לא, או שאבא יאמר את הלא, הוא פשוט יסתובב וילך לעיסוקיו, כי הילד ידע שחבל להתווכח. לא יוצא מזה שום דבר. לא זה לא. אין לחשוש מפגיעה נפשית, כי סך הכל זה ילד שגדל, כמו שהזכרנו, מתוך חום ואהבה ותשומת לב, מתפעלים מחוכמתו, ממעשיו, אוהבים אותו, אבל הוא יודע שזה לא. ילד כזה גדל מאוזן, גדל בריא בנפשו. ממילא משיגים משמעת. עוד עצה חשובה למשמעת, להרגיל ילד לשאת במטלות של הבית. גם אם האימא מסתדרת לבד, והיא מרגישה שאם הילדה הקטנה תעזור לה להדיח כלים, זה רק יפריע לה יותר. והיא לא רוצה שהיא תעזור לה בשטיפת הבית וכולי. למצוא במה להרגיל את הילד עוד מהגיל הרך לשאת במטלות של הבית. זה יכול להיות ניקיון של הדחת כמה כפות ומזלגות לפי הגיל של הילד. זה יכול להיות, תביא לי בצל מהמגירה בזמן שהיא מבשלת. שהילד ירגיש שותף בענייני הבית. ילד שגדל מתוך תחושה של שותפות בענייני הבית, כשיגדל והאימא תבקש ממנו לסדר את חדרו, הוא יעשה את הדברים הרבה יותר בקלות, הרבה יותר במהירות, בפרט כשמצרפים את כל מה שדיברנו עד עכשיו, ניתן להגיע לתוצאה ברוכה מאוד. שיהיה בהצלחה.